השיר הזה נקרא חיה. אני יכולה גם להקדיש אותו לרחל? אני גובעת כדי להיחלץ עליי ללעוס את רגלי. אני מורעבת כל הזמן. במקום לומר את הדבר הבהיר, הדק מכל דק, עליי להתפתם בו. את הדבר הדק אומרות תמיד האיילות שקופות הגב, וההמיה העדינה עולה מתוך מאי, לא מהלב. כדי לשבור את הרעב, עליי להתחזות לחלב, להתהלך בודדה ולהטעות את החיות. אוי לרגלי הלכודה עכשיו, אני גובעת ברעב. פעם בשבע מאות שנה באה איילה כמוך, טובת עיניים, מהירה בלי הפסקה. אני לועסת את בשרה במשך חודשים, בטני ריקה. הייאוש לא יהרוג אותי כי לא יהיה לו אומץ. בכל פעם שעורפים לי ראש גדל לי הישבן. הפצע בכרסי נפתח ומתאחה. חיה שעירה מכרסמת מבטן לגב. לפעמים אני חושבת שאמות מאהבה. מה שמזכיר לי, אני מתה מרעב.